כל הציוד פה הוא חדש? הכל חדש. את רואה מהניילונים, הנה, קטי, בבקשה. אנחנו עוד חשבנו שאנחנו נסיר את הניילונים הרבה קודם, אבל... כמה פעמים שמעתם בעשור האחרון את צמד המילים מחסור במיטות? אז המיטות האלה שנמצאות כאן, במרכז גריאטרי מרשת בית בלב, הן מיטות שיקום חדשות, מזרונים חדשים, מחובר אליהן ציוד אשפוז מלא וחדיש, ואפילו מקלחת ושירותים מדוגמים. והמיטות האלה, לא להאמין, עומדות ריקות כבר יותר משנה, ולא בגלל שנגמרו החולים במדינת ישראל. הכל חדש, הכל בסטנדרט הכי גבוה. החדר הזה הוא רק דוגמה, יש כאן 60 חדרים כאלו בשלוש מחלקות. כולם מאובזרים וכולם ריקים. 100 מיטות ריקות כבר יותר משנה במרכז גריאטרי מוביל במציאות העמוסת חולים במדינת ישראל. זה לא פחות ממחדל. לראות מחלקות כאלה, ריקות, נטושות, זה כואב. את רואה את זה? בעיניי זה קריסה. אם אני לא מצליחה בשנה לפתוח שלוש מחלקות, בעיניי זו תקלה קשה מאוד. אם יש לך חולים שנמצאים בפרוזדורים בכל הפנימיות, שיכלו להיות פה, בעיניי זה כשל. הכשל שעליו מדברת דוקטור גלית קאופמן, מנכלית רשת בית בלב, הוא הכשל שכולם מכירים ומנסים להדחיק. הכשל הבלתי נתפס של כוח האדם בענף הגריאטריה. אנחנו לא מסוגלים לגייס לא רופאים, לא אחיות, לא מטפלים, לא צוותים פארה-רפואיים, פשוט לא מצליחים. הסיבה, המשכורות המוצעות לרופאים גריאטרים הן הנמוכות ביותר בשוק הרפואה בישראל, בפער גדול ממקצועות הרפואה האחרים, כך גם בענף הסיעוד. היום כל האנשים הרציניים, האיכותיים במערכת הבריאות הולכים ועושים שוק. באים ובודקים כמה הם מרוויחים פה, כמה הם מרוויחים פה, והולכים למקום שמציע להם הכי הרבה. לא זוכרת מתי רדפתי ככה אחרי רופאים. א', גריאטרים מומחים, זה לא דבר שכל כך מוצאים אותו, אחד. שתיים, מרבית המומחים מעדיפים לעבוד בקהילה, לא רוצים לעבוד קשה, זה עבודה קשה, באמת במרכזים הגריאטרים. תעריף משרד הבריאות ליום אשפוז על קשיש בשיקום בבית חולים כללי הוא כ-3,000 שקלים ליום. בענף הגריאטרי, במרכזים הגריאטריים, תעריף משרד הבריאות ליום אשפוז הוא פחות מחצי, כ-1,300 שקלים. אחרי ההנחות שנעשות לקופות החולים, מקבל המרכז הגריאטרי כ-800 שקלים בלבד על יום אשפוז של קשיש בשיקום. מזה צריכים לשלם משכורות לצוותים, תחזוקה, תרופות, ניקיון. זה משאיר את מרבית המרכזים הגריאטריים בגירעונות. מה זה? עוד מראה עצוב של מחלקה שעדיין לא נפתחה. אמורה להיפתח פה מחלקת מונשמים, שיקום נשימתי. זה הפך להיות מחסן. ואם המיטות הריקות נראו מחדל, אז כך נראית מחלקת מונשמים. ציוד הנשמה יקר, מאוחסן בערמות. יש פה חדרי אשפוז עם כל ההצטיידות הנדרשת, עם כל הצנרת, עם הנה מכונות הנשמה שם. ורק. כאן אמורים לאשפז קשישים בשיקום נשימתי והנשמה כרונית, במקום שימלאו את המחלקות הפנימיות בבתי החולים, שנראות כך גם בקיץ. תקשיבי, קטי, זו דרמה, זו דרמה. כי בסוף מראים את התמונות של אותם פרוזדורים בפנימיות. מראה קורע לב של הרבה מאוד קשישים, של הרבה מאוד מטופלים ומבוגרים, שיכלו להיות במקומות אחרים. אני לא מסוגלת להביא כוח אדם בתקציבים ובתעריפים שמשלמים לנו, והענף, אם ימשיכו להרעיב אותנו, ואם ימשיכו לא להתייחס למציאות המאוד מאוד קשה, אנחנו, בעיניי זה תהליך של קריסה. בבתי החולים מצב הגריאטריה אינו טוב יותר. אין רופאים גריאטריים, אין אחיות, מקצוע גריאטריה כמעט ולא קיים. אוהב לך משהו? ב-16 בתי חולים מתוך 26 שקיימים בישראל אין בכלל מחלקה גריאטרית. בכ-10 אין אפילו מענה בסיסי של גורם מייעץ גריאטרי, לא רופא ולא אחות. כמו שיש מחלקת ילדים, כמו שיש מחלקה כירורגית, מחלקה פנימית, צריכה להיות גם מחלקה גריאטרית, זה המינימום של המינימום. אם אני מסתכלת על אותם מטופלים קשישים שצריכים את המענה הגריאטרי, אם אנחנו משפזים אותם רק במחלקה פנימית רגילה, קרוב לוודאי לא ענינו להם על כל הבעיות שלהם, והמשמעות היא תהיה אשפוזים חוזרים,
יכול להיות גם ירידה תפקודית וקוגניטיבית, פגיעה באיכות החיים. דוקטור גלית קאופמן ופרופסור גליה רב החליטו להילחם בהזנחה הרשלנית של התחום הזה, דווקא מתוך הרשת שנחשבת למובילה בישראל. הן מסוגלות לומר באומץ כי הצוותים הרפואיים שמגיעים לענף הגריאטרי פחות איכותיים. האם מתפשרים על איכות הרופאים? כן, יש התפשרות על רמת רפואה, וזה האמת שזה קורה בכל הארץ, כן, גם בבתי חולים כלליים. אז יש בתי חולים שיכולים להרשות על עצמם באמת לקחת את הטובים שבטובים, ויש מקומות שלא, בגריאטריה לא מגיעים השמנה וסלטה של הרופאים. בהחלט לא. אני לא אומרת שאין כאלה, יש כאלה ועוד איך. ודווקא אלה שבאים משליחות וכו', עושים עבודה מדהים. גם באחיות ואחים? בהחלט, גם באחיות ואחים יש התפשרות, גם מטפלים, זה אולי אחת הבעיות הכי קשות. קרוב לוודאי שבהרבה בתי חולים בישראל יושבות עכשיו משפחות ומחכות למיטת שיקום עבור יקיריהם המבוגרים. בעוד המיטות האלה כאן, שאיתן פתחנו את הכתבה, עומדות ריקות. כל יום שהמקום הזה ריק, יש לו מחיר מאוד קשה למערכת בכלל, לא רק לזה שכואב לי כמנכ"לית, וצריך לכאוב לכולם ברמה הלאומית.